מרק ולצר איתנו. שלום מרק. בוקר טוב רבי. מרק הוא אחד משני מחברים של ספר שהונח היום על שולחן המערכת. אני מודה שלא הספקתי לקרוא אותו, אלא להעלל בו, והוא נקרא שלטון ההמון. מרק הוא בן 40, הייטקיסט, מרצה ויועץ לכל מיני, ל-IBM אני רואה בין השאר. טוב, תן לי כותרת של הספר הזה. הספר הזה מדבר על שיטת שלטון חדשה שהוא משמשת ובאה למעשה בכל העולם המערבי, ואולי אפילו בחלקים שהם לא חלק מהעולם המערבי. זאת אומרת, אחת הטענות המרכזיות בספר היא ששיטת השלטון שלנו היא פועל יוצא של אמצעי התקשורת. בעבר, לפני 200 שנה, חל השינוי הגדול האחרון בשיטות השלטון שלנו, כשהגיע הדפוס הבלתי נשלט על ידי השלטון המרכזי. ברגע שהדפוס היה בלתי נשלט, פוזרו כל מיני ספרים חתרניים על זכויות אדם, והנה נקודת האיזון שמצאנו בינינו לבין השלטון שלנו, נקודה שבה השלטון מוגבל, יש הפרדת רשויות וכו' וכו'. היום קורה שינוי מהפכני הרבה יותר. רגע, באמצע היו עוד כמה מהפכות. הייתה מהפכת הרדיו כמובן, ומהפכת הטלוויזיה. ודאי. ומהפכת הטלוויזיה. ודאי. ואם אכן השלטון, הפלטפורמה שעליה הוא נשען זה מה שהכי חשוב, אז היו כמה מהפכות לפני שתדבר איתי עכשיו על מהפכת האינטרנט, שהיא בעיניך המהפכה הכי חשובה, נכון? ודאי, ודאי. אכן היו מהפכות, אבל המהפכות האלה של הרדיו והטלוויזיה עדיין לא היו מהפכות של אחד לרבים. זאת אומרת, השלטון למעשה הכתיב לציבור מה הוא חושב. עד היום, במידה מסוימת, אמצעי התקשורת מביעים קו מאוד שמרני, גם בישראל. מביעים קו מאוד שמרני, שהוא קו שהוא אומנם חתרני במידה מסוימת, אבל במידה. כלומר, אמצעי התקשורת המסורתיים, אתה מדבר על דפוס, אתה מדבר על רדיו, מדבר על טלוויזיה, הם עדיין שייכים לאליטות השלטוניות, וצמח כאן עכשיו משהו שאני לא רוצה להגיד פראי לגמרי, אבל על גבול האנרכיה. הוא לא, אתה יודע, אנרכיה, כמות ההגדרות לאנרכיזם שווה בערך לכמות האנשים. נכון, היא גמישה ביותר, כן. כן, אז אנחנו יודעים שזה בכלל לא אנרכיה. בפעם הראשונה בהיסטוריה הציבור דן בתוכו, שלא דרך אמצעי התקשורת הגדולים, לגבי הבעיות שעומדות בפניו, ומה הדרכים הנכונות לפתור את הבעיות האלה. במה זה עוזר או מזיק לביבי נתניהו, למשל? טוב, לביבי נתניהו זה מזיק, ראינו את ההפגנות הגדולות. הציבור הגיע למסקנה בשלב מסוים, שכנראה שמחירי הדיור לא מייצגים משהו אמיתי בכלכלה, הם מייצגים אינטרס של הממשלה. ואז יצא להפגין. זה לא היה קורה במצב שבו ביבי נתניהו היה מחזיק בערוץ תקשורת, נניח כשגדלתי היה ערוץ אחד, והיה משדר לציבור באופן מאוד מאוד יזום, שמה לעשות זה המצב. כנראה שהציבור לא היה רוצה להפגין אז. מרק, זה אומר שבעצם היחצנים ועוזרי הפוליטיקאים ופוליטיקאים עצמם צריכים לשנות את הטקטיקה שלהם, ולשתול את עצמם הרבה יותר ברשתות החברתיות, נגיד פחות ברדיו? אז זה פועל יוצא שקורה בכל מקרה. אנחנו רואים אותם באינטרנט בכל מצב. אבל מה שאנחנו טוענים שמה שעומד לקרוא הוא משהו הרבה יותר חמור מזה. הציבור עומד לקבל לידיו את יכולת קבלת ההחלטות. ואין דרך לעצור את זה. תסביר לי איך, בסך הכל, הפגנות חברתיות בסופו של דבר צריכות ידיים או אצבעות בכנסת. זה מגיע בסופו של דבר למשרדי הממשלה בירושלים ולכנסת. זה תחת הנחה שאתה חושב שהכנסת תמשיך לקבל את ההחלטות הכי חשובות במדינה. רק לפני שבועיים בפינלנד נחקק חוק שמאפשר לאזרחים עצמם להעלות הצעות חוק ולהצביע עליהן. נו ונגיד, העלו הצעת חוק והצביעו עליה. איך זה משנה את החוק הקיים? זה כמובן שזה לא משנה. מדברים פה על תהליך היסטורי. התהליך ההיסטורי הוא שהציבור קודם כל מבין באמצעי התקשורת החדשים שעומדים לרשותו מה קונפליקט האינטרסים בינו לבין ההנהגה. הוא לאט לאט לומד את זה על ידי איזשהו מצביע באתר עצומה, והוא עושה לייקים בפייסבוק, והוא יוצא להפגנות, ואז הוא מבין שיש פה פער אינטרסים משמעותי בין השלטון לבין הציבור. השלב השני זה שהציבור דורש לקבל לידיו חלק מתהליך קבלת החלטות. עכשיו, איפה אני חולק על התזה הזו שלך? אתה מדבר כל הזמן על הציבור, על העם, אבל אין ציבור אחד ואין עם אחד. יש 12 שבטים, יש 20 שבטים, יש 80 שבטים. כלומר, כשאתה נכנס לרשתות האלה, אתה לא רואה שם קול אחיד, אתה רואה קול אחיד של מחאה, אבל אתה רואה התפלגות, שפחות או יותר ההתפלגות המסורתית בין המפלגות בישראל, לגבי הפתרונות הראויים. אז אני מסכים איתך שאכן יש בתוך הציבור
פלגים, אבל אתה יכול היום גם אנשים בשמאל וגם אנשים בימין שמבינים ברמה מסוימת שהבעיה שלהם זה שהאינטרס של הממשלה שונה מהאינטרס שלהם. נכון, הם חלוקים ביניהם בדרך הנכונה לפתור את הבעיה. חלקם חושבים שצריך שוק חופשי יותר, חלקם חושבים שצריך שוק חופשי פחות, אבל מה שהם כן מסכימים ביניהם זה שהממשלה לא פועלת לא לשם ולא לשם. תשמע, אתה מחזק, ככל שאנחנו מדברים יותר, אני זוכר את הסיסמה ההיא שעוררה בשעתו בארצות הברית, בעולם הנאור, מה שנקרא, הרבה מחלוקת, the medium is the message, ועכשיו נכנס מידיום חדש לתוך המערכת, שזיזע אותו לגמרי ויביא אותנו למקומות בלתי נצפים לחלוטין. אני מסכים לגמרי. יותר מזה, אנחנו רואים את הדרישה לדמוקרטיה ישירה בכל העולם הערבי. אנחנו ראינו את זה ב-Occupy Wall Street, הם דרשו דמוקרטיה ישירה. היום בספרד אנחנו רואים דרישה לדמוקרטיה ישירה. אל תבנה על זה יותר מדי. בעיקר בדוגמה הראשונה שהבאת על העולם הערבי, אני עוד לא רואה שם איזה תהליך דמוקרטיזציה יוצאת דופן שקורה שם. דמוקרטיזציה יוצאת דופן שקורה שם. אני לא דיברתי, הדבר שם בעולם הערבי, המהפכות קרו בגלל פייסבוק, אבל נכון שהם לא מביאים לתהליך דמוקרטיזציה, אבל יחסית למה שהיה, המצב היום, מורסי לדוגמה, הרבה יותר צריך להיות כפוף לציבור מאשר הכפיפות שהייתה למובארק לציבור. האם בעוד אחד לרבים. מורסי צריך עכשיו מדי פעם להתחנחן לציבור שלו. מרק, האם בעוד 50 שנה זה ייתר את הנציגים הפוליטיים שלנו? הדמוקרטיה תהיה כל כך ישירה שאנחנו נוכל לפתור בעיות באמצעות הצבעות דרך הרשתות החברתיות. כנראה שלא, כנראה שצריך היררכיה בכל מקרה, צריך משרד חינוך וצריך שר חינוך וצריך שמישהו יקבל החלטות יותר פרטניות. הציבור במיליונים לא יקבל החלטות לגבי בעיות החנייה בסביבות יפו שם בגלץ. יש גבול לכמות הדברים שציבור בגודל של מיליונים יכול להתעניין בהם. הרעיון בדמוקרטיה ישירה הזו שהצעות חוק עולות מן הציבור, וכשהצעת חוק צוברת רוב ציבור היא כפויה על מוסדות השלטון. עכשיו זה ברור מעצם ההגדרה שאם 3 מיליון בני אדם דרושים על מנת לתמוך בהצעת חוק כלשהי, אז ברור שאי אפשר לגייס את 3 מיליון בני האדם עבור כל הצעה אזוטרית כזאת צדדית שאין בה עניין להרבה אנשים. אבל ההחלטות הכי חשובות כן יחפו על השלטון ועל ההיררכיה של המפלגות על ידי הציבור הרחב. יש עוד נקודה אחת שמפריעה לי בתהליך החדש, יש לו הרבה בחינות של רעננות ושל משהו חדשני, וזה שברגע שיש לך נציג, או יש לך שדר רדיו, שדר טלוויזיה, הוא מופיע בדמותו, בשמו, הוא לא מסתתר מאחורי שום דבר. המדיום החדש מאפשר אנונימיות, כלומר פחדנות, כלומר חוסר נטילת אחריות. מקובלת עליך ההסתייגות הזאת שלי? כן, למרות שיש מידה מסוימת של פחדנות וחוסר לקיחת אחריות גם במדיום הקיים. זאת אומרת, אפשר להגיד בצורה מסוימת שמי ששולט באמת היום במדינה הם כל מיני פקידים עלומים ואנשי מרכז מפלגות, וגם הם לא עלומים, מאחורי... הם לא עלומים, אנחנו לא מכירים אותם, אבל אנחנו לא מכירים אותם לא בגלל שהם מסתירים את זהותם, אלא פשוט יש גבול לכמות האנשים שאנחנו יכולים ורוצים להכיר. וזה בדיוק העניין בדמוקרטיה ישירה. גם שם יש גבול לכמות האנשים שאתה יכול להכיר, כמות גדולה של אנשים תקבל את ההחלטות, יש גבול לגבי להכיר את כולם. אבל זה לא אומר שהם מתחבאים. יותר מזה, אפשר לעשות דמוקרטיה ישירה, שבה תוצאות ההכרעה או תוצאות ההצבעה, כשמצביעים על חוקים, ההצבעה היא גלויה. וכל בן אדם אומר בדיוק מה הוא הצביע, אם הוא תמך בחוק או התנגד לחוק. איפה המהפכה הזאת תהיה אפקטיבית הכי הרבה? במדינות מתקדמות כמו אירופה, ארצות הברית, והיינו רוצים להאמין גם שלנו? או דווקא במדינות, הזכרת את העולם הערבי, ונוסיף לזה את סין? אני ממש קשה לחזות את התהליכים האלה. יש קוריוז שאנחנו בדרך כלל מספרים בהרצאות על דמוקרטיה ישירה, שיש מדינות באפריקה שקפצו על טלפון קווי והגיעו ישר לטלפון סלולרי. ייתכן שמדינות מסוימות יגיעו לרעיונות האלה לפני שהם יעברו דרך הרעיון של שלטון נציגים מסורתי. אוקיי, נגענו ככה בקצה המזלג בספר החדש הזה, מניפסט למאה ה-21, שלטון ההמון של מרק ולצר ודוד אלכסנדר. מרק, תודה רבה לך, להתראות. תודה רבה רבי, בוקר טוב.